אוקיי, תודה וצהריים טובים. זה יפה לראות ככה אולם מלא ביום גשום, והגשם כבר התחיל, אני כרגע באתי מבחוץ. אני אשתדל להיות קצר ולהתמקד בנקודות המרכזיות שאני רוצה להעביר, אבל אני רוצה לומר כבר מראש, אני מתבסס כאן על שדה מחקרי או על ספרות מחקרית מאוד מאוד ענפה, בעיקר מתחום הסוציולוגיה של החינוך והסוציולוגיה של הארגונים, והמטרה שלי כאן היא פחות לדבר על למידה רגשית חברתית בהקשר של הטמעה, ויותר לחשוב איתכם ביחד על הטמעה מערכתית או על רפורמות או על שינויים מערכתיים, מה בעצם, עם מה אנחנו הולכים להתמודד כשאנחנו רוצים לעשות שינוי גדול יחסית במערכת החינוך. ואני אגיע גם קצת לתובנות בתחום הספציפי של למידה רגשית חברתית. אז אני רוצה לפני שניכנס לשאלה הגדולה של איך אפשר להצליח או איפה אנחנו יכולים להיכשל בהטמעה מערכתית של שינויים, קצת להזכיר לכולנו את המאפיינים הייחודיים של הארגון הבית ספרי ושל מקצוע ההוראה. אז ראשית, מעבודות מאוד מאוד מצוטטות של סוציולוג ארגונים בשם קארל וייק, אנחנו יודעים לאפיין את מערכת החינוך כמערכת של חיבורים רופפים. זאת אומרת, מערכת שבה השליטה ההיררכית היא מאוד מאוד מוגבלת, והיכולת של ניהול בדרגים בכירים לפקח על מה שקורה ברמת השטח או על ניהול בדרגים פחות בכירים היא יכולת יחסית מוגבלת, יחסית להרבה ארגונים אחרים, ומבחינה הזאת הארגון החינוכי הוא ארגון ייחודי, מה שמייצר אתגרים מאוד משמעותיים למערכות שרוצות להטמיע שינויים. ואני רוצה להזכיר לכם איזושהי אמרה שהרבה פעמים מורות ומורים אומרים, כשאני סוגרת את הדלת אני לבד בכיתה מול התלמידים, וזה נכון, זה פשוט נכון, ואין לאף אחד אפשרות לדעת מה קורה בכל אחת מהכיתות בארץ בכל אחת משעות הלימוד, זה פשוט בלתי אפשרי. ולכן כבר מראש כשאנחנו רוצים לחשוב על שינויים מערכתיים, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שהשינויים האלה צריכים לבוא הרבה מאוד מתוך הרצון של המורים להטמיע אותם, ואנחנו תכף ניכנס לזה קצת יותר. הדבר השני שאנחנו צריכים להזכיר לעצמנו זה המורכבות הגבוהה מאוד של עבודת המורים והמורות. חוקרים שעוסקים בנושא הזה כמו לי שולמן, שאני מניח שרובכם נתקלתם בו בנקודה כזאת או אחרת, טוענים שעבודת המורים נמצאת ברף הגבוה ביותר של מורכבות ארגונית, ולי שולמן משווה את זה למורכבות עבודה של רופאים, והוא טוען שעבודה של מורים יותר מורכבת מעבודה של רופאים. הסיבה המרכזית לכך שעבודה של מורים מאוד מורכבת היא שהיא מבוססת על אינטראקציות מרובות מאוד, גם בין המורה לתלמידים, גם בצורך לשלוט באינטראקציות בין התלמידים לבין עצמם, אינטראקציות עם חומרי הלימוד, אינטראקציות עם גורמים אחרים בתוך המערכת הבית ספרית, ולכן בסופו של דבר העבודה היא מורכבת מאוד, וכל שינוי שאנחנו רוצים להכניס לתוך המערכת ולעבודה של מורות או שחקנים, שחקניות אחרים במערכת, צריכה לקחת בחשבון את המורכבות הזאת. דבר נוסף שמאפיין מאוד את הארגון הבית ספרי זה יעדים מרובים שבמקרים לא מעטים הם גם מנוגדים אחד לשני. למשל, אחד היעדים המרכזיים של מערכות חינוך זה הישגים גבוהים, לקדם הישגים גבוהים. מצד שני אנחנו גם רוצים לעסוק בערכים ובהכלה, והדברים האלה מתנגשים אחד עם השני הרבה פעמים פשוט בגלל מגבלות של זמן. על כל הדברים האלה צריך להוסיף שסביבת העבודה של מורות, מורים, ובמידה מסוימת גם של צוותי הנהלה של בתי ספר, הם נחותים בהרבה מצורת העבודה או מסביבת העבודה של אנשים שעובדים ברמת מורכבות דומה, ומספיק לחשוב למשל על ההשוואה בין מורים לבין רופאים או לפסיכולוגים. הם עובדים ברמת מורכבות דומה, בשלושת המקרים היעד המרכזי הוא לשפר את האדם, אבל המורים עושים את זה בתנאים הרבה פחות טובים מאשר עמיתיהם בפרופסיות אחרות. ועל כך כמובן צריך להוסיף את העומס האדמיניסטרטיבי הגבוה. זאת אומרת, נקודת המוצא שלנו לכל שינוי שאנחנו רוצים לעשות במערכות חינוך היא שהמערכות האלה הן גם מאוד מורכבות,
הן גם מאוד עמוסות, ובעצם אנחנו תמיד צריכים לשאול את עצמנו עד כמה מה שאנחנו רוצים לגרום שיקרה בתוך המערכת יגיע בסופו של דבר לנקודה המרכזית שאליה אנחנו מכוונים, לאותו ממשק בין מורות ותלמידים או בין יועצות, אם אנחנו מדברים גם על למידה רגשית חברתית. אנחנו יכולים לראות, לדמיין לעצמנו את כל המכשולים שיש בדרך. וזה מביא אותנו לנושא שעוסקים בו הרבה מאוד בתחום של מנהל חינוך, של מנהיגות, של סוציולוגיה של החינוך, לתופעה מאוד אוניברסלית, שבעצם רפורמות ושינויים חברתיים ושינויים חינוכיים בהרבה מאוד מקרים לא מגיעים לביצוע שלם או אפילו ביצוע טוב חלקי. השינויים האלה נבלמים בכל מיני מעגלים והם מגיעים לכיתה בצורה מאוד מדוללת והרבה פעמים באופן שהוא שונה מהאופן שבו תכננו את השינוי. אנחנו יכולים למשל להזכיר לעצמנו את הרפורמה הגדולה שלפני שנה ציינו 50 שנה, הרפורמה של הקמת חטיבות הביניים והאינטגרציה שתלו בה הרבה מאוד תקוות, וכשאנחנו מסתכלים על הספרות המאוד גדולה שיש לנו בארץ לגבי הביצוע של הרפורמה הזאת, אנחנו רואים את הפער העצום בין היעדים והשאיפות של מה שרצו להשיג באמצעות הרפורמה לבין מה שקרה בפועל בתוך בתי הספר. אז באמת אחד הגורמים המרכזיים שהספרות מצביעה עליהם זה תכנון שלא לוקח בחשבון את הסביבה האמיתית של בית הספר, שתיארתי אותה בקצרה לפני רגע, והרבה פעמים יש רושם, בתור מי שעוסק במדיניות חינוך, יש רושם שמי שכותב רפורמות, יש לו איזה בית ספר מדומיין, או בתי ספר מדומיינים, שהם די רחוקים מבתי ספר האמיתיים שנמצאים במקומות שונים במדינה. ולכן נוצר פער גדול בין מה שמקדמי הרפורמה רוצים לבצע לבין מה שקורה בפועל. דבר שני, הרבה פעמים מורים מדווחים על זה שהם לא מבינים עד הסוף מה באמת רוצים מהם. ובשנים האחרונות, כשהרפורמות והשינויים קיבלו תאוצה מוגברת, אז אחד הדברים שאני שומע הרבה מאוד ממורות, מורים, מנהלות, מנהלים שאני פוגש בעבודה שלי, זה שאנחנו חיים במצב של הנחתות. כל הזמן מנחיתים עלינו מכל מיני כיוונים הרבה מאוד דברים, והנחתות האלה מדברות גם על הקצב המואץ, אבל גם הרבה מאוד על זה שהם בעצם לא מבינים מה רוצים מהם עד הסוף. על זה צריך להוסיף שהרבה מאוד רפורמות ושינויים מלווים בהכשרה מאוד חלקית, והרבה פעמים גם ללא ליווי. זאת אומרת, גם אם מכשירים את המורים ועושים איזשהן השתלמויות שאמורות להקנות להם ידע, הדבר האמיתי שמורים ומורות באמת צריכים זה ליווי. ואפשר לחשוב על הרבה מאוד שינויים ורפורמות מהשנים האחרונות, למשל בנושאים טכנולוגיים, שבהרבה מאוד בתי ספר נכנסו בצורה מאוד רצינית, ובסוף אנחנו, כשאנחנו פוגשים מורים, אומרים, אנחנו לא יודעים איך להפעיל את זה, או ניסינו באמת להפעיל את זה, אבל נתקלנו בכאלה בעיות שבסוף ויתרנו ואין להם בעצם למי לפנות. דבר נוסף שאני חושב שגם כן מאפיין מאוד את העידן הנוכחי גם בישראל אבל גם במקומות אחרים, זה עומס הולך ומצטבר של שינויים ורפורמות שהם יוצרים מעבר לבעיית הזמן שמורים, מנהלים, נתקלים בה בעבודה היומיומית, הם גם יוצרים איזשהו לחץ נפשי שמקטין מאוד את הפניות לביצוע של שינויים ושל רפורמות ושל הטמעה שלהם. ואחת התוצאות שאנחנו רואים היא שיתוף פעולה נמוך של שחקנים ברמת בית הספר עם הרפורמות. זה יכול להיות מורים, זה יכול להיות יועצות, יועצים, זה יכול להיות הנהלה. זה לא אומר שהם בהכרח מתנגדים או יוצאים באופן גלוי כנגד הרפורמה, זה קורה מעט בארץ, אבל אנחנו נתקלים הרבה מאוד בשיתוף פעולה נמוך, ואני אחזור לזה עוד מעט. ואני חושב שהמסקנה המרכזית שעולה מכל התובנות שככה ניסיתי עכשיו לתמצת אותן, אני בטוח שאתם מכירים אותן, זה שרפורמות יכולות להצליח רק אם הן לוקחות ברצינות את השחקנים בשדה החינוך שצריכים להוציא אותם לפועל. אם בסופו של דבר השחקנים, ואני בכוונה אומר שחקנים כי אני לא רוצה להתמקד רק במורות ומורים, אבל אם מי שצריך לבצע את הרפורמה בפועל לא באמת מאמין בה, או לא באמת מאמין שיש לו זמן וידע לבצע אותה, הסיכוי שתבוצע בצורה טובה, הסיכוי הוא מאוד קטן.
ופה אני רוצה להוסיף עוד תובנה קטנה לגבי מערכת החינוך הישראלית. מערכת החינוך הישראלית היא מערכת מאוד ריכוזית. עכשיו, מערכת החינוך הישראלית סובלת מפרדוקס שבו המערכת היא מצד אחד פועלת בצורה ריכוזית, היררכית, מצד שני היא מערכת עם חיבורים רופפים, כמו כל מערכת חינוך. וזה מייצר הרבה מאוד תסכול בתוך המערכת, והרבה מאוד פנייה להטלת אשמה מגורם אחד לגורם שני. במיוחד כשמקבלי ההחלטות לא מצליחים להביא לידי ביטוי את מה שהם רצו לעשות, אז הדרך שלהם לנסות לקדם את זה, זה על ידי הטלת אשמה כלפי מטה. אנחנו רואים את זה בצורה מאוד ברורה, למשל עם מבחני המיצב בשנים האחרונות. עכשיו אני רוצה לסבך עוד קצת יותר את העניינים. כשאנחנו חושבים על ביצוע של תוכנית או של רפורמה או הטמעה של שינויים במערכת החינוך, אנחנו בעצם יכולים לחשוב על זה, או הספרות מציעה לנו לחשוב על זה בשלוש דרכים מרכזיות. דרך אחת שהיא מאוד נפוצה בספרות שעוסקת ב-SEL, בעיקר הספרות מארצות הברית וצפון אמריקה אולי באופן כללי, הוא מודל שבו אנחנו לוקחים איזושהי תוכנית שנבדקה בניסויים, ואנחנו רוצים ליישם אותה בצורה דומה כמה שיותר למודל התיאורטי בתוך בית הספר. אני קורא לזה גישת היישום או implementation. מה שמאפיין את זה זה בעיקר הטמעה מלמעלה למטה. גישה אחרת, שונה, שגם היא נפוצה היום, אבל פחות נתקלתי בה בספרות של ה-SEL, היא מה שאנחנו קוראים הרחבה או scaling up. זאת גישה שבה פעולות מוצלחות שמתבצעות במספר קטן של בתי ספר, מורחבות לבתי ספר אחרים. זאת אומרת שאם נגיד אנחנו לוקחים תוכנית מסוימת ומטמיעים אותה בבית ספר אחד, אנחנו משתמשים ביתרונות והחסרונות שמצאנו בהטמעה, בצורה אופקית להרחיב את זה לבתי ספר אחרים. דרך נוספת שהיא הרבה יותר נפוצה בספרות האנגלית, מסתכלת לא על האופן שבו מקבלי החלטות רוצים להטמיע את התוכנית או את השינוי, אלא באופן שבו שחקנים בשדה החינוך מבינים, מפרשים את השינוי ומטמיעים אותו בפועל. זאת אומרת, הגישה הזאת מראש יוצאת מנקודת הנחה של פער מאוד גדול בין מה שנכתב במסמכי המדיניות לבין מה שקורה בפועל בתוך בתי הספר. זאת גישה שהספרות הסוציולוגית מכנה אותה enactment, זאת אומרת אופן הביצוע של הדברים. עכשיו, אם אנחנו לוקחים קצת את הדברים שדיברתי עליהם עד עכשיו ושואלים איפה זה עומד ביחס להטמעה של תוכניות SEL, אז קודם כל רוב הספרות, כמו שאמרתי, היא מצפון אמריקה, והיא בדרך כלל בספרות מצפון אמריקה עוסקת בהטמעה בהיקף קטן יחסית של מספר בתי ספר או של מחוז. אין הטמעה מערכתית מהסיבה הפשוטה שמערכת החינוך האמריקאית היא מאוד מבוזרת ואין לה הרבה פעולות שהן פעולות מערכתיות. ומה שעוד אנחנו רואים שהיא מאוד מתאימה למודל של היישום. זאת אומרת, לקחת איזושהי תוכנית מסוימת ולהטמיע אותה בצורה שהיא קרובה יחסית לאופן שבו היא תוכננה. באנגליה, לעומת זאת, באנגליה יש מערכת יותר ריכוזית, נעשו ניסיונות להטמיע תוכניות באופן יותר מערכתי, וגם נעשו שם מחקרים שניסו לעקוב אחרי זה באופן יותר מקיף. והתובנות המרכזיות שאנחנו מקבלים הן שבדומה למה שטוענת גישת ה-enactment לניתוח של הטמעה, שההיענות של המורים, responsiveness, זה הגורם המכריע בהצלחה להביא את התוכניות האלה לידי ביצוע. ובניגוד לחלק מהספרות האמריקאית, הם טוענים שהיישום המדויק הוא פחות משמעותי, ומה שיותר משמעותי הוא דווקא ההתאמות המקומיות שהמורים עושים לצורך הטמעה מוצלחת. וגם הם מוצאים כמובן שהמורכבות הארגונית משחקת תפקיד מאוד מרכזי. אם הייתי רוצה שתיקחו איזשהו אימג' אחד מתוך כל ההרצאה הזאת שלי שהייתה מאוד עמוסה, זה הציור הזה שמסמן סימון V, מה שאנחנו קוראים בעברית
לסמן וי. אחת הבעיות הגדולות עם הטמעה זה שאנחנו הרבה פעמים לא יודעים האם באמת בית הספר מטמיע בצורה עמוקה על פי הרציונל את השינוי או שהוא מסמן וי. והרבה מאוד מחקרים מראים לנו שהתופעה הזאת יותר נפוצה מאשר הטמעה עמוקה. הדבר הזה נובע כמובן מהמורכבות שהתחלתי איתה את ההרצאה שלי, אבל בסופו של דבר אני חושב שהסכנה הכי גדולה שלנו היא שהטמעה של שינויים שהם באמת מורכבים ומצריכים גם שינויים תפיסתיים כמו הטמעה של למידה רגשית חברתית ייפלו לתוך המלכודת הזאת של סימוני וי על ידי מורים. זה למשל תופעה שאנחנו רואים אותה בצורה מאוד ברורה בהטמעה של שינויים טכנולוגיים בבתי ספר. אז לסיום, ההמלצות שלנו כוועדה סביב הנושא של הטמעה מערכתית. החזון של משרד החינוך להטמעה של למידה רגשית חברתית צריך לעבור התאמות מקומיות תוך שיתוף פעולה של גורמי חינוך מקומיים וגורמים בקהילה. קהילות למידה של מורים, מה שנקרא PLC בספרות וגם נמצא היום בשטח, הן אמצעי אפקטיבי לקידום ההבנה והיישום של למידה רגשית חברתית בקרב עובדי חינוך. צריך לאפשר לצוותי החינוך פניות כדי לקלוט וליישם את השינויים. בעצם אין טעם להוסיף את זה כשינוי נוסף לכל הדברים שקורים בבתי הספר, וצריך לחשוב איך אנחנו משחררים את המורים מלחצים אחרים כדי שהם יוכלו לעשות את זה. קריטי להשקיע משאבים, לא עצומים דרך אגב, במנגנון מסודר של הכשרה, הדרכה, פיתוח מקצועי וליווי. ושוב, במיוחד לנו כחוקרים, אבל אני חושב שגם למערכת, מאוד מאוד חשוב ללוות את זה במחקרים, גם בקנה מידה קטן וגם בקנה מידה מערכתי, כדי באמת לדעת מה קורה. תודה רבה.